שעובר, אני קורא אותו. יש לי אחד. סלח לי. אתה תמימות, זאת אומרת כלום, לא קרה כלום. באת, אני סתם נטפלתי אליך, אמרתי לך סלח לי, ואתה מופתע. אתה לא יודע על מה דברים אמורים. אתה יודע כמה קילומטר הלכת בשנייה? אתה יודע כמה קילומטר עברת פה על המדרכה בסנטימטר מעוקב קוב לארבע צון? לא יודע. אדוני, עברת את המהירות המותרת. אני רואה אותך על התגיד ובצגיד. אני המום. אני אומר, חסרים תאונות שאני, מבט אחד אני פה, ואתה כבר קורע את הכביש לחלקים. תן לי מורמים. הרם גרשיים לתופר. הרם גרשיים לתופר. הרם גרשיים לתופר. תגיד לי, אתה בסדר? אתה... בוא אחריי. אני רוצה לראות אם אני יודע את הדרך. בוא אחריי. תן לי קלאס 7-6. 1, 2, 1, 2. תן לי את זה בבקשה. תעשה לי בבקשה את אותו דבר. אני שותף שלך לעסקים. לא מבין אותך, אדוני. אתה לא מבין אותי? תן לי 1, 2, 1, 2, 1, 2. יפה מאוד. תן לי רישיונות הליכה. אין לך רישיונות הליכה גם. לך יש רישיונות הליכה? כמה נקודות אתה מתחיל לצבור. גם בלי תג חנייה, אין עליך תג חנייה. לא יודע, תגיד, אתה מסתכל? מצחיק אותך לך את המכשיר בראש, דבר עליה יפה. אני פה בנס לא עושה לך דוח מפה ועד השמגר. מה אתה רוצה ממני? איפה המצלמה? איזה מצלמה? איפה המצלמה? פה יש מצלמה ופה יש מצלמה. אתה גדול. בואנה, הוא נמתח גדול, אה? תנקס. 5 דקות הפסקה. יאללה, שיביאו לי דיאט ספרייט. בואנה, זה לא מצחיק. מה קרה לך? תעמוד בצד עכשיו. נו, מה יש? על מי אתה מסתלבט, אה? תעשה לי ככה ותעשה לי ככה, מה אתה מסתלבט על אנשים פה? אל תגיד לי בצחוק, יא מניאק. זה בצחוק, מה יש לך? עכשיו, יגאל, עומר! בואנה, נו! עמוד! בואנה, עומר! גומר עליך עכשיו. בואנה, מה קרה לך? אתה מפגר? אני אראה לך מה קרה לי. זה בצחוק, לא ישדרו את זה, נו! בואנה, הוא לא נורמלי. איפה המצלמה? איזה מצלמה? לא ישדרו, אני אומר לך, נו! לא, אבל צוחק. מה אתה... יגאל! היה בסדר? עזוב אותי, מה אתם נורמלים? עזוב אותי.